כן, עם הגורות. זאת הפיצה, זה התשלום, הנה רועי. קדימה גברת, קדימה אדון. רוצה שקית? אין. וזה היום עולה לפייסבוק, והכל תחת שליטה. כל האגורות ניקחו מצדקה. יאללה יצחק, יאללה יצחק, תתחילו להתחרע. ממך יא בן. מהמועדון, מכל מקום, אצלו היה אולי 10 שקל. תקשיב, עשינו סיבוב בכל הארץ. כמה אתם צריכים לשלם? הרבה. אבל אין פה 60. לא, מאיפה אתה יודע? הם יוסיפו. אל תדאג אחי, אם חסר... אני לא יודע לספור, באמא שלי. תעשה הרמות של 10. תשמעו אותו, יצחק אתה ב-20, יצחק 50, 2, 4, 10. מה אכפת לי, אני מספר, הוא עושה... 2, 9, 7, 6, 4, 8, 25. נשבע לך מה הייתי עושה בלי יצחק. יצחק, אל תעזור לו, יא מניאק. יצחק, אם תעבור אתה תקבל מאיתנו מכות רצח. חיים, איך תביא מפית? חייב. אנחנו נתרכז באוכל, שרוי נתרכז בספירה. גם אני צריך להתרכז פה באוכל, חכו רגע. העובד אוכל? תקבע אותו. תכננתי עליו. על הגדולה? חכה יצחק, כמה בכסף שלך? נו מה, חמור, מה אתה עושה? תביא את הטלפון. מופק, תביא, אתה לא יודע לצלם. יש לי מטומטם. שים. שים, יעמי, גם תשים. אין לכם פה מספיק, אני אומר לכם עכשיו. טוב, יש חצאים. אתה יודע, חיים בכלל מה להביא לי את אלו של 5 שנים? יש לי, וואי, יש לנו. לי כאלה, אני אומר לך. בואו, תשאירו לי עוד שולש, מה קרה לכם? מה שאמר לך, תתחיל לספור? הכל, אני מקבל טיפ פחות. לא. חשוב גם טיבו יקבל. באגורות, אין לי בעיה. אין כסף. אין כסף, תראה שילמנו לך. בוא'נה, אני בדוק שעדתם איזה קבץ דקה, ידעתי... קופה? אחת? החלפנו שקלים על אגורות, הלכנו לאנשים לבתים אחי. אנחנו שגי דדו, תביא אגורות כך שקלים. נפל לו אחד. תשגעו אותו, 2, 4, 20. זה לא יעזור, זה פרץ אלף. תראה איך הוא סידר את זה, תלך תלך. לא, תן. קטן, תעשי לו ככה, טיפ עם היד. כתם, לכי לאגורות. קטן! זוזי יפת אותך, זה היה יריתי גלי בערימה הזאת. יצחק! בוא'נה, אתם עשירים אתם תביא את הכל. יאללה, כמעט. לא, די. יאללה סבן, מה אתה דפוק? אתה יכול לבוא לו גם אחרי שעה ככה. 6, 7, 9, 12, 4, 3, 2, 1. יש פה 20 שקל. איזה בלגן. יצחק רגיל מהבורקסים. יצחק ספר בשעה שלא... אחרי הפסקת שתייה ואופק. שלא תגיד לו, הזהרנו אותך. לא? אתה יודע, יעקב היה יכול ללכת במקומי. אתה יודע מי שולח לי תקום לפה? וואי, לא השארתם לי? למה אתה מתקשר הפיצה לא עונה? אתה משוגע? נשבע לך הפיצה לא ענתה לי. אחרי שהתקשרת מישהו יתקשר. פעמיים לנו. 3. זה היה קולי? כן, כשהגעתם לפיצה מספר 4. אנחנו נקרא עליך בפלאפון שתוצאות האלה עכשיו. היום זה עולה לפייסבוק, יצחק סטטוס. זה הכל בגובה נראה לי. טעות בספירה, להתחיל מחדש, רבותיי. התהפך העולם. זה כמו שלא יכול לזכור. יתפנו ככה, קוצצים מהטיפים. אמא שלך בא, חיים. אנחנו מתים לדעת גם כמה יש שם, לא ספרנו אחי. יש לנו עוד חתיכה מהתנים, לא פעם. יש חצי. ישראל הקטינה לי את האוטו, כפרה עליך. האוטו שלך מולי. לא, דינו לא טובה. נראה לי אישרתי לו. אתה יכול להשאיר לי את הקפה? אתה יכול להשאיר לי את הקפה? תביא את זה. לא. רוי, בלי נדר, יפה לך הכל. 30 שקל. יש לכם עוד. נשבע לכם. די, חיים. איך הוא עשה?
חסר לנו חיים. ספור יא עמי, ספור. אל תדבר, ספור. מה זה גם, בסוף לא הבאתם? תשגע. אולי בכל זאת הוא לא מקבל טיפ. אתה יודע, בן זונה. וואלה סבבה, מצ'יק. די, די. חיים, זה עבודה, מה יש לכם? עכשיו בספירה, היום בספירה וכמה וואי, קבל דום לב. תשמע, היינו צריכים להזמין איזה 2,000 מגשים. מחר אני בא עם 20 שקל לבית ספר פורק. רק עם 20, עם 30 אני בא. מהיום כל יום שרואי עובד מזמינים עם אגורות. רואי שלח אנשים אחרים. תביא כוס. הבית של איזה חיים. מניאק, הוא מזר לעצמו. ילד מניאק. טוב, אתה מוזג רק לעצמך? פור, יא עמי. זה לי קולה, כפרה עליך. לא. אתה רוצה קולה? תעבוד, תרוויח את הקולה הזאת. תראה, הוא יורד עליך שאתה מזגת רק לעצמך. זה ילד מגעיל? תראי מה עשו לזה, בואי תראי. היא יודעת, היא הייתה עם יד אחד. לא, אני אמרתי שאני לא רוצה להיות פה. למה רק אמרת את זה? לא רק באגורות, חמי. מה זה פה, אתה מסוגל? תתחלמי שכתם תעיף לו את זה. לא לי קולה, בוא, כפרה. אתה רוצה קולה? תרוויח אותה, אני אמרתי לך. וואו, עומדים להיגמר אגורות. ישראל, תוציא עוד שקית. אתה מוציא לך מצחקית? באמת אני עושה ביבי. אמרתי להם, חייב לעשות את זה. עשת לנו הפתרות. לא? עוד 20 אגורות. עוד מפה. עוד 20 אגורות צריך? ישראל, תן את ה-10. טוב, לך בסעודו. יש פה 35 בדיוק. לא, הנה, יש לו. אין סיכוי 35. יש לו. 35 בדיוק. כמה יש? סיכוי. לא קיים דבר כזה. מה, כמה יש? 35. 35? כן. בדיוק. בוא תראה. בוא נעשה את המדירות, בוא תראה אתה. זה 10. 1, 2. לא, רציני. איך 35 ושם כבר 4? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 45 מטומטם. 45. 45. כן רבותיי, זהו הסנילי. חייב להפיל לו את זה. אפילו את זה בסוף. תביא לך עוד איזה 10 אגורות. הנה יש לו. חיים, תביא 10 אגורות רגע. נכון, זאת ניקולה. תהיה בן אדם. למה הלכת עד לשם? כמה שקלים? תביא קודם כל אגורה אחת, שזה ישלים את הזה. אין פה, יש פה 5. לא, יש. יש פה 10? קח 5 אגורות. לא, של פעם, הוא קיבל. יש פה 10. בואי, יש 10. רגע, אני חייב עוד 5 אגורות. למה אתה מתווכח? יאללה, כמה זה יצחק? ספור. 36. תהיה חצאים. כשנגמר האגורות נגמר הכל. אני לא אתן לו את השקלים בעולם. תנו לזה איזה תמונה, מה? תגידו לי גם כמה חצאים לקחתם. איזה עבודה מביכה. כמה חצאים לקחתם? מה זה ברצפה? 9, 10. כמה יש שם? 11. יושפק, נגמרו החצאים. יאללה אחי, נעבור לשקלים. מה חסר לו? חצאים יש לך? עדיין אתה לא מבין איתי. לא מבין לך שקל. שקל 5 אגורות שיש לי. שקל. אמא תביא. כמה חסר לו? לא יודע, רוי, כמה חצאים 8 ספרת? שקל. יש פה... יש פה 52 שקל. אז קח הנה עוד שקל וחצי. חיים, יא פרחן, תעשו לו. לא, מה פתאום. זה רוי, חייב לך. איזה סרט זה? 54, חסר עוד 6 שקל. כמה חסר? 6 שקל. 6? תן לו קצה, וזה... 5 וחצי. מה פתאום, אני לא חייב. תביא לי שקית של הסיר. מה קורה בעבודה? הוא שם בכיס עכשיו. מה פתאום, מכל לא? 2, 3, 4, 5, וחצי. אתה שם בכיס המכס שלך נופל, בדוק. חכה תראה, זה כואב לך בפאוץ'. כמה חסר? עוד 5 שקל. סבך מההתחלה. 5 שקל. 4.5 תן לו את השלמים וזהו.
לצאת, פדיחה. תן לו כבר, צריך לצאת לעבוד. תקעת אותו פה חצי שעה. אני עולה לחדר להביא אותך. יאללה, חיים. חלאס, חלאס. שחרר, שחרר, יאללה. כמה צריך? מה עשית בסוף עם האשראי שלי? 5? משלים חצי מהטיפים, אין לי חצי. אני עשיתם את זה? תביא שקית. תביא לי חצי שקל טיפ. תביא לי שקית, חיים. עכשיו איך אני אומר, תביא דף להרים מתחת. קח את זה הכניסה. כמה יש לך שמה? לא, לא, בסדר, אני צריך לשים. תיקח שופל, אחי. בובה, הבאתי לו 5 שקל מהקופת צדקה ואני הולך לשים במטבע. רק לא לצאת למטבעות. הנה, כמה יש לי עוד פה? או, הנה שטרות. הנה שטרות. תביא את השקית. יצחק. זה כבד. לא חשבת את זה כאן. כמו אלה של הספייס? חכה, חכה. תביא את השקית. אין בחור. לא זאת. וואי, הוא צריך לספור את זה עוד הפעם. אם גנבתי, שילך לתרופות. יאללה, עופו לי מהבית. אפילו לאכול כמו שצריך לא אכלתי. לא, באמת לא אכלנו בכיף. יאללה, נכון, זה נגמר מהר. בסדר, לא נורא. העיקר דפקנו אותם. עכשיו יש עודף לכל החיים. תשמעו, פעם הבאה עושים קנייה של 4,000 שקל. אני הולך לבנק, פרטו לי. אבל חייב לעשות כמו עכשיו, לתת את הביסים הראשונים, ככה הוא לא יכול לקחת את זה. איזה לקחת את זה? הוא אמר לו, אם אתה לא מביא לי את הכסף, אתה נשחט. רואי. קח את זה ככה, שזה לא יקרה. אתה יודע איזה כבד זה? עכשיו אתה מקבל גיבנת. הכל בגללך. לא בירכת בגלל זה, אתה רואה? ברך לא נעשה לך דברים כאלה יותר. הוא תראה איזה סרט בטלוויזיה, עזוב את זה. איזה בלאגן. אז מה? אני זזתי? להתראות אח שלי. שיהיה לכם עבודה נעימה. המשך, שתסיים תבוא תיקח אותי לבית. שתסיים תבוא תקפיץ אותי, רוי. מתי אתה מסיים? אני לא מסיים!